אני הייתי בחלום טוב ופתאום הפכתי למציאות רעה. התעוררתי להזעקה, הלכנו למקלט, דיברנו עם סבתא שלי, היא אמרה שסבא שלי הלך לרחוב זיקים. כולנו היינו בטראומה, כאילו איפה הוא, היינו, האם הוא חי, שאלנו כל מיני שדרנים, אם היו ברחוב זיקים, אם יודעים משהו. ואחרי זה כמה שבוע נראה לי, אנחנו ידענו שהוא נרצח. אהבנו לשחק רמי קיוב, זה מין משחק כזה שסבא שלי ואני מאוד אהבנו לשחק. היינו חברים טובים אחד לשני. מתגעגע מאוד, כן.